היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם את סקירת קופסת גלמגורו. כן, אז הקופסה הזאת היא לכבוד החגים והשנה החדשה. אז אם אתם רוצים לרכוש את הקופסה, בקופסת המידע למטה יהיה את כל הפרטים. אז בינתיים בואו נתחיל. אז כן, זה הקופסה בתוך קופסה שלנו, ואני אקח את הסכין וככה. אז אני מרגישה כמו צ'קי צ'אן. אוקיי, אז כמו שאמרתי, קופסה בתוך קופסה. אני מרגישה כאילו זאת מתנה. אופ, הנה, הצלחתי להוציא. ועכשיו נוריד את הנייר הסגלגל הזה, כן? כן, הגענו לעיקר. אז הנה הקופסה שלנו. מאוד יפה, נשית, פרחונית, מעוצבת ממש יפה. אמרתי את זה כבר. מה שכן, זאת לא קופסה שאפשר לשמור אותה להרבה זמן. היא די נראית אחת שנערפת. כן, בוא נפתח. וואו, יפה. וכן, העיצוב מבפנים קצת התבלגן. טוב, בוא נתחיל. אז הדבר הראשון שאני רואה פה זה ספרי לגוף, שזה בעצם בגודל מלא, זה ב-100 מיל וזה עולה 69 שקלים, וכן, ככה בעצם זה נראה. וואו, יש לזה ריח מדהים, אני ממש אוהבת את הריח המתוק הזה, כי זה בריח האהוב עליי, שזה ונילה עם קוקוס. כן, וזה בעצם, חוץ מריח, זה גם מותיר את האור רך וחלק כסטן, וכן, זה אחלה, אני ממש, נראה לי אני אקח את זה איתי לצבא. המוצר הבא שקיבלתי זה מחברת איפור שאני מאוד אוהבת, מלווילס. אני קיבלתי את השפתון שהוא עולה 121 שקלים. אז כן, בואו נראה אותו. אז אני קיבלתי אותו במספר 122-02E1. כן, ככה זה בעצם נראה. ובוא נראה. או, זה בצבע ניוד חום כזה, אם אתם יכולים לראות. אני אעשה לכם כמובן סוואץ'. זה מאוד רך, וכן, נראה לי זה, אני אחרוש על זה, כי זה צבע מאוד יפה וטבעי. אז זה מילה בוטיק, וזה בעצם בושם קטנטן, שהוא בעצם רול. אפשר לזרוק אותו בתיק, פשוט עושים ככה, וכאן אפשר לגלגל את זה, וזה משאיר ריח ממש ריח גם של וניל, אם אני לא טועה. הדבר הבא שאני רואה פה זה מהלו, זה בעצם ניקוי לפנים, שזה מאוד טבעי, ככה הם אומרים. בואו נראה מה אני קיבלתי פה. אז יש פה תחליב קלנדולה לניקוי והסרת איפור, ויש לנו גם פה דוגמית קטנה של מסכת חמר ואצות לניקוי עמוק ופילינג, שזה בצבע ירוק. עוד משהו שאני רואה פה זה קרם רגליים קלנדולה לטיפול באור קשה, סדוק ויבש, וזה של תפוח, כן. אז בעצם זה ב-30 מיל, וכן, בוא נריח. ריח גם מאוד מתוק. אז יש פה משהו שחשבתי שזה דוגמית של בושם, אבל מסתבר שזה לפנים ולגוף, ככה לניקוי. אז זה מאורה, וכן, זה תחליף לחלב החשוב כל כך בשמירה על האור, ומדלדל עם העלייה בגיל. נראה לי זה לאנטי אייג'ינג. ובעצם משפריצים את זה על הפנים. זה סוג של שמן כזה, או על הגוף גם אפשר. ויש פה מפיטו פריז מוצרי שיער מצמחים לטיפול בכל בעיות השיער, וזה בעצם
גודל נסיעות 50 מיל וזה עולה 60 שקלים. זה ג'ל החלקת שיער והגנה מנזקי הפן, מחליק את השיער, מוסיף לו לחוץ וברק, למראה מבריק ובריק. ואני רואה שזה שקוף ושזה ריח לא משהו. אז זה בעצם מנילס יארד, זה אמור לתת לפנים לחוץ, לנקות אותם, כן, דוגמיות קטנטנות, לא יודעת עד כמה מועילות. והמוצר הבא שאני חושבת שיהיה מאוד שימושי בקולקציית הלאקים שלי זה לק מ... איך אומרים את השם הזה? קוקיו? סוסיו? לא יודעת, אבל מעייתים את זה C-U-C-C-I-O. בטוח אמרתי זה גרוע ועכשיו כולכם בתגובות תגידו לי איך אומרים את זה. אז רשום פה שזה מכיל פי 3 פיגמנט לכיסוי אחיד, לא מכיל תולעים, למה שזה יכיל תולעים? לא הבנתי, טוב, אני לא מבינה בלאקים, ולא פורמלין ולא נוסע על בעלי חיים, שזה כבר מאוד יפה, וזה ב-13 מיל, וזה כן עולה 65 שח. זה בגוון שאני אוכל ללכת איתו לצבא כל הזמן, כי הוא בעצם ורוד בהיר מאוד. שזה צבע שאני תמיד משתמשת בו לצבא, וזה במספר 6071 וקוראים לו Take Heart in Turin. אוקיי, זה כל מה שיש בקופסה. כן, אז זהו. כמו שאתם ראיתם, יש פה המון המון דברים להתנסות בהם, קצת כזה היה לי בלגן בראש מרוב שזה היה הרבה והיו הרבה הסברים. סך הכל זאת קופסה מאוד מפנקת. אז כן, מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי!